שלום לכם גבירותיי ורבותיי, אנחנו בערוץ טוב. אתם מוזמנים להיות מנויים שלנו ביוטיוב, ואנחנו נודה לכם על כך מאוד. ואורחנו היום, דוד פסיג, הפרופסור דוד פסיג, שלום לך דוד. שלום רב. ולפני שנתחיל כל דבר אחר, פרסומת אחת, אתה כמה זמן לצפות בזה, משהו מונומנטלי, בבקשה. בעל עסק רוצה לחשוף את העסק שלך למאות אלפי הגולשים שלנו? עכשיו זה אפשרי. לקבלת הצעת פרסום משתלמת בערוץ טוב, לחצו כאן, מתחת לנגן. נכון נהדר? זהו זה. אנחנו מתחילים היום סדרה בת 3 פרקים, אני משער שהיא תגלוש מעבר לזה, ואנחנו מנסים לקחת את המקצוע הגדול שלך, העתידנות, ולדהור קדימה, מעבר ל-20-30 השנים הקרובות, ולהגיע לגיל שאני חושב שבערך אני אחווה אותו, אני רוצה לדעת לקראת מה אני מתקדם בעוד 100 שנים. כלומר, אנחנו נעסוק בשלושת הפרקים הקרובים, בעצם ב4 נושאים, אחד תת נושא, אבל אי אפשר להימלט ממנו, והוא גם מושתת על הספר הגדול והחשוב האחרון שלך, אולי כבר בינתיים פרסמת עוד, שאני לא יודע, והוא המפלה החמישית, ואחר כך תגיד מילה על הספר, אם אתה פה אני לא אגיד מילה אודותיו, ואנחנו נדון אם כן דברים שיראו בעתיד. הפרק הראשון, כותרתו תהיה מי מהמעצמות הגדולות תשרוד כמעצמה בעוד 100 שנים. סין, רוסיה, ארצות הברית, ואולי אנחנו נהיה, אני לא יודע, סתם ניסיתי לראות משהו. הפרק השני, איך ייראה האסלאם בעוד 100 שנים. הפרק השלישי, מה יקרה באירופה בעוד 100 שנים. ולאחד מהפרקים האלה אני מוכרח להכניס את המפלה החמישית, כלומר אותי, אותך ואותנו, משמע את היהודים. נחליט עוד באיזה פרק. בואו נתחיל עם המעצמות. רוסיה, סין, ארצות הברית. ואם הייתי מדבר איתך לפני שנה, לא, אם הייתי מדבר איתך לפני שנתיים, אני צריך לומר את זה לתועלת מי שלא קרא, בספר קודם שלך, שיצא לדפוס ולאור ב-2010, התחיל, אבל לא, אני רוצה להגדיל אותך, מה אכפת לך? התחלת לכתוב אותו ב-2008, ושם גבירותיי ורבותיי, האיש הנכבד והיקר הזה מנבא נבואה. כבר סיפרנו את זה פעם. והנבואה, המלחמה רוסיה, אוקראינה, הוא מנתח ואומר בדיוק איך תראה המלחמה. הוא אומר שהיא תפרוץ ב-2020, נכון? כלומר, 1.5 שנה בערך לפני שהיא פרצה, אבל מה זה בהיסטוריה 1.5 שנה לא נחשב בכלל. יתרה מזאת, מה שהוא ניבא אז, בניגוד לכל העולם שניבא אחר כך בעת פרוץ המלחמה, או כשהיא הלכה וקרבה, שזאת תהיה מלחמה של שבוע וחצי, רוסיה תגיד שלום, תלך הביתה, גמרה לכבוש את אוקראינה, והיא לא הצליחה לעשות זה עד עצם היום הזה. את זה הוא כותב שהמלחמה תימשך כמה וכמה שנים. זה דוד פסיג, זהו. אמרתי דברים נכונים אודותיך, נכון? עד כה נכון. בדרך כלל אני אומר דברים חיובים, תקנים אותי, כי אני מגזים, מהפעם לא הגזמתי. דוד. מעצמות. השאלה מה יוצר מעצמות היא שאלה עתיקת יומין. ואם אפשר לסכם את זה בכמה משפטים, אז יש כמה משתנים. המשתנה הראשון זה המשתנה של תנאי הקרקע עליהם אנשים או קבוצה של אנשים יושבת. אם תנאי הקרקע הללו קלים להגנה, אם תנאי הקרקע הללו מלאים במשאבים, אם תנאי הקרקע הללו מייצרים אופי שהוא מסודר ומאורגן, אזי קבוצת האנשים הללו לאט לאט צומחת להיות מעצמה. לפעמים זו רק מעצמה אזורית, בהרבה מאוד פעמים זו מעצמת על. אוקיי? השאלה הגדולה כמובן, האם ארצות הברית תהיה עדיין המעצמה בעוד 100 שנה? אז פה זה כמעט ברור לכולם, בניגוד למה שאנשים אומרים היום, מעט השנים הקרובות עדיין שייכות למעצמת העל הזו שנקראת ארצות הברית, ולא רק בגלל שאתה מנתח את תנאי הקרקע עליה האנשים האמריקאים יושבים, לא הייתה בהיסטוריה מעצמה עם תנאים כאלה. עם הגנה מאוד מסודרת, שקשה מאוד לפעול מכל כיוון. בצפון ובדרום הם דאגו לכך שההגנה תהיה עוד יותר חזקה, וכמובן, המשאבים שיש לה, דרכי התעבורה שמאפיינים את הקרקע הזו, צפון, דרום וכן הלאה, והאופי של האנשים עם איזשהו רעיון מאוד גדול שמנסים לממש אותו, שזה חופש הפרט. ארצות הברית עדיין יש לה לפחות 100 שנה, כאשר אנחנו יודעים גם שיש מחזורי חיים למעצמות על,
פעם מחזור החיים של מעצמת על היה בערך 500 שנה, היום זה ירד ל-500 שנים, ארצות הברית עדיין 2,246 שנה מאז היווסדה. עכשיו, האימפריה העות'מאנית אכן כן, מילאה אחרי התנאי הזה. פלוס מינוס. הבריטית לא ממלאת אחרי התנאי, האוסטרו-הונגרית לא ממלאת אחרי התנאי של 500 שנים. האימפריה הרוסית בוודאי שלא. לא, אנחנו מדברים, מעצמות על, זה לא אימפריה, זה שני דברים שונים. אימפריה זה משהו אחר. אני מדבר על מעצמת על, שהיא זו שיוצרת את כללי הסדר העולמי. זה מאוד חשוב. היוונית העתיקה החזיקה 500 שנים? אני חושב אלכסנדר? נניח שזו הייתה מעצמת על, זה קצת מסובך. כן, זה קצת מסובך, אבל יש ספרות מאוד יפה. עלייתן ונפילתן של מעצמות על, זה פחות או יותר הרעיון הכללי. אנחנו נמצאים היום בערך בממוצע מחזור של 300 שנה. ארצות הברית עדיין לפחות יש לה לפחות 50, 60, אם לא 100 שנים הקרובות. זה לא שהיא תיפול, זה לא שהיא תיעלם, אבל היא משהו אחר יהפוך להיות מי שמכתיב את הסדר העולמי. השאלה היא כמובן מי הולך להכתיב את הסדר העולמי בעוד 100 שנה, כאשר כרגע זו התחלה של אותו מהלך גדול היסטורי, בדרך כלל מעצמת על לוקח לה 100 שנה עד שהיא נבנית והופכת להיות מעצמת על. ופה קורה משהו מאוד מעניין. כנראה בפעם הראשונה בהיסטוריה, כנראה, מעצמות העל של העתיד זה לא המעצמות העשירות. אוקיי? זה המעצמות שיש להן כמות אדירה של אנשים. של אנשים. כלומר, סין, הודו אתה מתכוון. כן, כמות אדירה, וברזיל. זה הבריקס. ה-BRIC. אבל רגע, אוקיי? רק תחנת ביניים קלה, ברזיל זה משהו כמו 300 מיליון, לא? כן, הדבר אדיר. עם משאבים אדירים. זה כמות אדירה של אנשים. אין הרבה מדינות שיש להם 300 מיליון איש, ארצות הברית 330 מיליון איש. אתה דיברת על אנשים, אז אני רואה את הודו 1.5 מיליארד, סין 1.25 מיליארד. כן, מיליארד, כבר מזמן כבר לא 1.25 מיליארד בסין. הם בשקיעה. הם בשקיעה דמוגרפית בלתי רגילה. אז זאת אומרת, זו פעם ראשונה שכנראה המעצמות שיכתיבו את הסדר, עכשיו להכתיב סדר זה אומר, הן מחליטות מה יהיו המאפיינים של הסכמי הסחר העולמי, הן מחליטות על המוסדות הבינלאומיים עם ערכים וכן הלאה וכן הלאה. ואין לנו מודל כרגע מה זה מעצמת על שמרבית האנשים שלהם עניים. אין לנו מודל כזה, איך זה עובד? כי בדרך כלל העושר הוא שגורם לכך שיש לך גם כוח להכתיב כללי לאחרים. כוח לתת לאנשים להיכנס לשווקים שלך. כולם רוצים להיכנס לשווקים אמריקאים בגלל העוצמה הכלכלית וכמות האדירה של אנשים שיכולים לקנות סחורות מכל העולם. זה בנקודה זו אפשר לומר שהמאה ה-21 הולכת להיות שונה ממה שהכרנו לאורך אלפי שנים. טוב, והרבה מאוד חוקרים מתחבטים אם בכלל זה הגיוני שיהיה כזה דבר, או מה המשמעות של כזה דבר אם זה יהיה. קשה מאוד לדעת בנקודת הזמן הזו. בכל מקרה, עד עכשיו אנחנו רואים את התופעה הבאה, והיא ככל שיש לך יותר אנשים, האנשים זה המשתנה הקריטי. יותר מהרבה דברים אחרים. אוקיי, אז בשביל זה למשל, הודו היא מעצמה עולה. בשביל זה סין היא מעצמה שמתחילה לשקוע, בגלל שהיא הולכת ומאבדת כמות אדירה של האוכלוסייה. אוקיי, אנחנו כולם כבר יודעים שההודים עברו אותם, אבל השאלה כמה אנשים יש בסין, אז כולם עד לפני איזה חודשיים-שלושה אמרו בערך 1.4 מיליארד, המחקרים הכי חדשים מדברים על 850 מיליון בלבד. מה? כן, לפי המון חישובים. רק לפני רגע אמרתי לך 1.25 מיליארד, לא 400,000. כן. לא 400 מיליון. כן. 850. כלומר, כל המספרים הם פשוט מבלפים אותנו כל הזמן. מבלפים אותנו לחלוטין. עכשיו, המחקרים הללו הם מסודרים, אז זה המינימום. איך אפשר בכלל לדעת מה קורה בסין? לא, זה לא כל כך מסובך. אתה יכול לדעת, למשל, אחד המחקרים חוקר כמה מלח נמכר בשווקים בסין. הבנתי, רואים מוצרים. מוצרים וכמות האנשים שמשתמשים במלחים. כל מיני משתנים כאלה מאוד מעניינים. כאשר, אגב, כבר כולם אומרים שהקורונה לקחה משהו כמו 135-140 מיליון איש מסין. מה אמרת? כן.
זה המספרים שמחקרים... עם כל הסגרים והכל? כן. 130 מיליון איש. גם 120. נכון. זה אומר בערך, נאמר, במונחים שאני ידעתי קודם כ10% מהאוכלוסייה, נכון. ואתה אומר שהאחוז יותר גבוה. יותר גבוה, נכון מאוד. עכשיו, יש כאלה טוענים שזה דווקא יצא להם טוב, כי הרבה מאוד מבוגרים, ואחת הבעיות של סין הייתה שיש קבוצה גדולה מאוד של מבוגרים, כן. פירמידה טוב, הפוכה. שמע, הערה אחת, אדם שעונה לשם איתמר שטורם, במקרה בני, לפני שנים כעשור, עשה מחקר, ואני פשוט באתי לשמוע הרצאה שלו, על ארצות הברית. והוא מסתובב עם טענה שיושבת על דברים שעכשיו הזכרת לי. הוא בא עם טענה, וזו הייתה הרצאה של 2 ומחצה, ומבחינתי הוכיח לנו שארצות הברית הייתה מוכרחה להפך להיות אימפריה. אני רואה שאתה מסכים, נכון. אני אפגיש אתכם, וטענתו היא אחת, הוא עשה את זה ארוך ונפתל, בגלל הנהרות של ארצות הברית. נכון מאוד, כשמסתכלים... זה מה שאתה חושב? כן, כשמסתכלים מהחלל על ארצות הברית, אתה רואה שיש רשת של נהרות בלתי רגילה, צפון דרום. זו טענתו. אוקיי? ולא היו צריכים להשקיע הרבה מאוד משאבים כדי לייצר דרכים, כדי להעביר סחורות. הנהרות הללו הובילו סחורות, לא רק פנימה, אלא גם החוצה, כי דרך החופים אתה יכול להעביר סחורות ביתר קלות מאשר אפילו דרך הנהרות הללו. זו דוגמה אחת למשל, כמובן, משאבים שיש... הוא דיבר גם על הגבולות, מה שאתה דיברת, ואומר, רבותיי, שני היתרונות הללו קבעו את הגורל. נכון מאוד. ואגב, המייסדים של ארצות הברית, הבינו את זה מההתחלה. תגיד לי, אתה רוצה להגיד לי שהם ידעו מה מצב הנהרות בארצות הברית? כן. איך? תשמע, קודם כל, הם היו מאוד משכילים. אבל צילומים, לוויינים... לא צריך לוויינים, היו הרבה מאוד ידיעות, הרבה מאוד אנשים שהסתובבו וראו ונסעו וחזרו בקלי קלות. אז אתה אוסף את הידע הזה, זה מעין ידע כזה שהוא מובן מאליו לכולם. אתה חוצה ממיניאפוליס למטה ב3 ימים, בנהר. וואו, בלתי רגיל. כל כך הרבה קילומטרים? ברור. ואז הם דחפו למעשה את הגבולות, צפונה עם קנדה, ועשו הסכם עם קנדה, והם נלחמו קשה מאוד בדרום, על מנת לקחת את מדינות הדרום, את קליפורניה, מהמקסיקנים, על מנת ליצור את הקו הזה עם הים. ואחר כך פרשת פנמה, ועוד כמה פרשיות כאלה, וחמאיים. מדהימה המדינה הזאת. אוקיי, לא נדון בה יותר. אני רוצה לחזור להודו ולסין, בעיקר על רקע ההלם שאתה מדבר על 850 מיליון בלבד. אנחנו מרגישים חולשה סינית בעולם? ואתה דיברת על תחילת שקיעתה, לפני שהפכה להיות אימפריה... אחד הסימנים של מערכת שמתחילה לקרוס, זה כשהיא מתחילה להתחזק. ומתחילה להיות אגרסיבית. אגרסיבית, לא להתחזק. כן, אגרסיבית ומנסה להראות, תראו כמה אני חזקה. ארצות הברית לא הייתה אגרסיבית בלי סוף, לציין את מלחמותיה הרצחניות במאה שלנו, והקודמת? יכול להיות, אבל אני כרגע מסתכל על זה מנקודת מבט קצת שונה, כשאני מסתכל על סין. כשאני מסתכל על סין, אתה אומר, מה חסר לה? לא חסר לה כלום. למה היא הופכת להיות יותר אגרסיבית? הרי יכלה להמשיך להיות כמו לפני עשור. הכל בסדר, אנחנו רוצים שלום, לא רוצים לכבוש אף אחד, אנחנו רוצים רק סחר עם כולכם. מה קרה שהם הפכו להיות אגרסיביים? אוקיי? זה אחד ההסברים. זה אחד ההסברים. הם יודעים נתונים, יותר מאשר אחרים, הצמרת. אלא אם כן לא מביאים את כל הנתונים לצמרת הכי גבוהה, שזה לוקח זמן, עד שדברים מגיעים למעלה. כמו שקרה עם הקורונה, לקח זמן עד שהנתונים עלו כלפי מעלה, ואמרו, אוי ואבוי, מה אנחנו עושים? ובבת אחת פתחו בבת אחת בדצמבר האחרון. אז אתה אומר שבגלל התוקפנות הסינית הגדלה והולכת, אתה למד שהיא נחלשת והולכת. נכון. ואני רוצה כמה דברים ככה, לשים על השולחן. אנשים, אני לא יודע כמה אנשים מודעים לדרך 5 החדשה, נכנה את זאת במרכאות. כן. אני מיד אשמח מאוד שתציג את זה. פרויקט אחד ענק שלנו, שאתה רואה שהוא חובק עולם. עוד פרויקט שקצת קשור, אצלנו, אצל האחרים לא קשור, נניח אפריקה, השתלטות שלהם על שטחים ענקיים באפריקה, לצורך חקלאות וגם שליטה וכוח.
נמלים שהם שולטים בהמון, כולל אצלנו, והאמריקאים שהתקוממו עלינו שהכנסנו אותם לנמלים. רכבות, כלומר, הם יותר ויותר מונסטר ששולח את זרועותיו לכל מיני מקומות, ואני רק רואה שהם מתחזקים והולכים ומהווים איום על ארצות הברית. הם בנו אסטרטגיה להפוך להיות מעצמת העל הגדולה ביותר בעולם ולהחליף את ארצות הברית. בעוד 20-30 שנים. לא, הרבה יותר, 80 שנה. באמת? כן, ודאי, יש להם מה שנקרא קו הראשון של האיים וקו שני של האיים וקו שלישי של האיים, עם אסטרטגיה מדהימה, כאשר הם הבינו שמה שעשה את ארצות הברית ואת המעצמות הגדולות עד היום זה מי ששולט בים, בתעבורה בים, כי התעבורה בים של סחורות זו התעבורה הכי זולה שיש. אתה לא צריך עוד פעם כבישים, אתה לא צריך כלום, אתה יכול להריץ כמויות אדירות של סחורות. ובנהרות, כן. ובנהרות, אוקיי? אז הם הבינו, ולכן הם אמרו, אנחנו צריכים כמה שיותר נקודות על פני הכדור הזה, שבו אנחנו יכולים להעביר סחורה ממקום למקום למקום, ואף אחד לא יגיד לנו תעצור, ואף אחד לא יגיד לנו אל תעבור. אוקיי? שזה בעצם מה שארצות הברית עשתה דרך אגב. פנמה. נכון? אתה מדבר ואני שומע את פנמה. זה לא רק פנמה. ארצות הברית בעצם... לא, זה המבצע ההנדסי המטורף שהיה שם. כן, אבל יש עוד הרבה מבצעים כאלה, דרך אגב, עכשיו הם עושים מבצע פי כמה יותר גדול לסינים. אוקיי? מי עושה? הם לסינים או לא, הסינים? הסינים עושים כמה מבצעים כאלה של לחתוך את האדמה במקומות מסוימים על מנת לייצר חיבור בין למשל בצ'ילה. למשל, במקום להיות בפנמה... הסינים? בצ'ילה? כן. הם משקיעים כסף על מנת לייצר רצף של חתיכה של נהר, שאפשר גם להשתמש בו. שלמה הוא צריך לשרת אותם בדרום אמריקה? על מנת לא להיות תלויים בפנמה. בארצות הברית בפנמה? כן. פנמה היום פנמית. נכון. לא להיות תלויים. אבל היא תלויה בארצות הברית. לפתוח כמה שיותר את מה שנקרא צ'וק פוינטס. יש הרבה מאוד נקודות כאלה מעבר. אני לא ידעתי את זה. יש מחשבה אסטרטגית, כשאתה מנתח, זה פשוט, אתה בהלם על צורת החשיבה שהם ניהלו. אגב, כל מעצמה עושה את זה, ועשתה את זה בהיסטוריה, ארצות הברית עשתה את זה גם כן. היא למעשה לקחה בכוח את כל נמלי הים מבריטניה, מהמעצמה הקודמת, בתמורה למזון, בתמורה לכל מיני דברים שנתנו להם מלחמת העולם השנייה. אחרי מלחמת העולם השנייה, ארצות הברית שלטה כמעט בכל מקום. ועשתה קונטיינמנט לרוסיה, לברית המועצות לשעבר, היא לא נתנה להם להיכנס לקבל נקודות מעבר בים, ולאט לאט חסמו את הרוסים מלעשות סחר עולמי, וחסמו אותם מלהיות באמת מעצמה ולהעביר כמויות אדירות של משאבים, ללא תעריפים במקומות מסוימים, ועם הסכמי סחר, אם נותנים לך, כמה נותנים לך. בקיצור, עם מחשבה בלתי רגילה. הסינים עושים את זה. כבר מאז ששי ג'ינפינג עלה, הוא עושה את זה בצורה מסודרת, ה-BRI, שזה דרך המשי החדשה, זה למעשה הרעיון לייצר קווים חדשים על פני הקרקע, על מנת להעביר סחורות, והם יודעים שמי שיודע לשלוט על תעבורת הסחורות בעולם, הם יכולים להכתיב גם את הכללים. טוב, אז בוא, אנחנו מתקרבים לקראת סוף הפרק הזה, נשארו לנו הודעה ונאמר, אני גונב טיפה 3 דקות. אני רוצה סיכום של הדבר הזה. כלומר, מצד אחד אתה מספר לי על החלשותה הגדלה וההולכת של סין. מצד שני ציירת, אמרת, ארצות הברית, רבותיי, לא צריך לדאוג, הייתי שער עוד בין 50 ל-100 שנים המעצמה, וגם אחר כך היא לא תאבד. סין בשקיעה מצד אחד, ומצד שני אנחנו מתארים את סין כמעצמה חדשה עם תכנון ארוך טווח ותחכום אדיר, שטראמפ, אחד הדברים היחידים בעניינים הבינלאומיים שהוא הבין מצוין, אבל הבין את זה מצוין, נכון. וגם ביידן ממשיך את הקו הזה. נכון מאוד. אגב, זה לא אומר שהם יצליחו, זו התוכנית. יש הרבה מאוד כשלים בתוכנית הזו. יש הרבה מאוד מדינות שמתחילות להיות אנטי-סינית, בגלל אופי מסוים של הכתבה. זה לא שיח... הם כבר מכתיבים למדינות ששם השתלטו? ודאי. טוב, וציירת את הודו הגדלה והולכת לי, יש רק שאלה צידית אחת. מבחינה מדעית וטכנולוגית וכל הדברים האלה, והטכנולוגיה קובעת מאוד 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 בעידן שלנו עוצמות שונות. סין עולה על הודו פי כמה וכמה עם כל ההתקדמות של הודו. ועדיין אתה טוען שהודו
היא תתפוס חלק נכבד מהשוק הסיני? מהשוק הסיני. לא, והסינים מהייצור. רגע, מהייצור ואחר הסיני. כך הסינים יחנקו אותם עם השליטה שלהם בנמלים? לא, הבעיה הכי גדולה של סין זה שאין להם מים. הדרך היחידה לקחת מים זה להיכנס גם לאזורים בצפון הודו. שזה המלחמות הבאות. אני מפחד לשמוע ממך צפייה של מלחמות, כי אתה צודק. לא, אבל תשמע, צריך לראות את המשאבים. אתה רואה מלחמה הודו-סין? מה זה, התחיל כבר, אנחנו כל הזמן רואים מאבק, קטנצ'יק, זה כל הזמן מה שנקרא בהיקון. רק לשמוע את המילים מלחמת הודו-סין, אתה יודע, עושה לי צמרמורת רעה מאוד מאוד מאוד. נכון מאוד. לא בגלל העתיד רק, בגלל העבר. גם העבר. והנשק הגרעיני. תמיד היה ככה. טוב, תכף אנחנו נפרדים. יש עוד איזה מדינונת אחת שאי אפשר לא להתייחס אליה. מדינת ישראל? לא. המדינונת, בבקשה נדבר גם על זה. יש לנו עוד פרקים. המדינה שאני חושב שהיא מדינונת שצריך לדון בה היא, אתה צריך לדעת, רוסיה. רוסיה סיימה, נכנסת לתרדמת של 80-100 שנה. זה מה שאמרת כבר פה. נכון מאוד, הם עושים את הטעויות, הם עושים את מה שאנחנו קוראים לו חוסר הבנה של תהליכים גיאו-היסטוריים וגיאו-אסטרטגיים, ולכן, כמו שהעות'מאנים עשו את הטעויות הללו, גם הם עושים את הטעויות ולכו לישון. לכו לישון זה לא אומר שהם נעלמים, זה אומר שהם הופכים להיות משניים. אני, בעקבותיך, כתלמידך לצורך העניין, בעצם הגעתי למסקנה שגורלה של רוסיה נחרץ עם כל זה שהיא המדינה, נכון? המדינה הכי גדולה בעולם, אני צודק? בקרקע. ברור, כן. על זה דיברתי. עם כל זה, היות ואוכלוסייתה נקלשת והולכת ופוחדת ונפסדת, אז בעצם על פי השיטה שאתה העמדת כאן העיקרון שאמרת, היא גמרה. היא נכנסת למשבר, לא גמרה, נכנסת למשבר. כדי להתאושש היא תצטרך הרבה יותר זמן. הרבה יותר זמן, כמו שקרה גם לטורקיה. לקח לה 100 שנה מאז מלחמת העולם הראשונה. והיום טורקיה... ולאט לאט היא חוזרת למעצמה אזורית. תנאי הקרקע של טורקיה, יש שמכתיבים את זה. תנאי הקרקע של רוסיה, הם שמכתיבים שהיא תמיד תהיה מעצמה. רק יהיו לה עליות ומורדות. אוקיי. וגם לצערנו רב, יש את הכמויות הכי גדולות בעולם של תחמושת ונשק גרעיני, שזה כשלעצמו... ומשאבים. משאבים שהם לא מנצלים אותם חוץ מהדלק. מרכז המשאבים של כדור הארץ יושב שם. אתה רציני ככה? ככה, קוראים לזה הלב של כדור הארץ, ומסביב לאותו לב מרבית היצורים האנושיים חיים. ככה, קוראים לזה הנזר הגדול. טוב, אנחנו על זה נראה אם נצליח לדון עוד בסדרה, ובעתיד אני אתפוס לך בלשונך, הבה נזכור זאת ונדון בזה. שמע, לפרדה אני מלא נושא שלא נדון בו, אבל בפרקים הבאים אני אנסה שכן נדון בו. קראתי לאחרונה ידיעה שהרעישה אותי מאוד מאוד לגבי גרמניה. אני מודה, אני קצת גרמנופיל. והידיעה אומרת ככה, נחרץ גורלה של גרמניה לשקוע שקיעה גדולה ב-30-40 השנים האחרונות, גרמניה פחות מעניינת אותי, אתה כבר מחייך, אתה יודע למה אני מכוון, אם כן, מעניין אותי הרעיון, כמו הרעיון של האוכלוסייה, הודו-סין, מה שעכשיו אני הולך להגיד, אני רוצה שנשקלל אותו בתוך התהליכים. והידיעה אומרת ככה, גרמניה הולכת ונפסדת באוכלוסייתה, והיא תגיע לעוני של ממש לכן, כי אין לה, לא יהיו לה אמצעי ייצור, אני אומר לעצמי, נשמע לי שטויות, כי יהיה אוטומציה וכל הדברים האלה, ולא תהיה לה ברירה, אלא להיות ענייה יותר. תייבא אנשים מבחוץ ומסות, לא תהיה גרמניה, זהו זה. אבל אנחנו כבר לא נדון בזה היום, אני מעלה את זה כנושא, ובהמשך נדון בזה. בסדר? דוד פסיק, הפרופסור דוד פסיק, תודה רבה. ואתם גבירותיי ורבותיי, תודה רבה שהייתם איתנו. אם כן, עשינו קצת סדר, ואין לכם אלא, בבקשה מכם, תמתינו בסבלנות. רק 100 שנים, לא יותר, ואתם תדעו אם דוד צדק או לא. זהו זה. ובמשפט הזה נסיים את הפרקים הבאים גם כן. גבירותיי ורבותיי, תודה רבה לכם, שלום, ביי ביי ולהתראות. 750,000 צופים וצופות מדי חודש ביוטיוב שלנו, ורק 60,000 מנויים, כנראה שעדיין לא נרשמתם. למה אתם מחכים? לחצו עכשיו על כפתור ההרשמה.